שלום, כאן עורך הדין מיכאל דקר ממשרד עורכי הדין כהן דקר פקס וברוש. היום רציתי לדבר על נושא שנוגע לאזרחות מלידה של ילדים שנולדים בחול למה שנקרא דור שני, או לאזרחים ישראלים שהם בעצמם אזרחי ילידי חול. סעיף 4 לחוק האזרחות בעצם מבדיל בין ילדים שנולדים לאזרחים ישראלים בישראל לבין ילדים שנולדים לאזרחים ישראלים מחוץ לישראל. אז הדין החל בעצם מבחינה משפטית בנוגע למתן אזרחות מכוח לידה בישראל הוא בעיקר דין הדם. כלומר, אם ההורה שלך הוא אזרח ונולדת להורה הרלוונטי והוכחת את הקשר ההורי, אז אתה בעצם אזרח מלידה. אבל זה לא יהיה מדויק להגיד שהדין החל הוא רק דין הדם, כי גם לדין המקום יש רלוונטיות, כי עובדה שסעיף 4 לחוק האזרחות מבדיל בין ילדים של אזרחים ישראלים שנולדים בארץ לבין ילדים של אזרחים ישראלים שנולדים בחול. אז כשקוראים את סעיף 4 רואים שאם הילד נולד לאזרח ישראלי בחול, אז הוא מקבל אזרחות ישראלית מכוח נסיבות שונות, לא בהכרח מכוח לידה. אז לפי הנוהל של משרד הפנים שחל בנושא הזה, משרד הפנים בעצם משווה בין אזרח ישראלי, ילד שנולד לאזרח ישראלי בחול, כאשר אותו אזרח ישראלי הוא יליד ישראל, לבין ילד שנולד לאזרח ישראלי בישראל. כלומר, ילד שנולד בחול לאזרח ישראלי, שהוא יליד ישראל, מקבל אוטומטית אזרחות. מכוח לידתו להורים ישראלים. אבל כאשר מדובר בילד שנולד לאזרח ישראלי בחול שהוא דור שני שם, כלומר שהוא נולד לאזרח ישראלי שהוא יליד חול, אז המצב משתנה. ובשביל המצב הזה יש למשרד הפנים נוהל מיוחד. והנוהל קובע במפורש שהנוהל מתייחס לילד שנולד לאזרח ישראלי שהוא יליד חול בחול, שהוא לא זכאי שבות. כלומר, אם הילד זכאי שבות, משמע שהוריו יהודים או סבא וסבתא שלו יהודים, אז הילד יקבל אוטומטית אזרחות, אבל לא מכוח לידה להורים ישראלים, אלא מכוח חוק השבות. אבל מה לעשות שבמדינת ישראל אין רק זכאי שבות? יש למשל דור רביעי של יהודים שנמצאים כאן. יש כל מיני יהודים שאולי איבדו את הזכאות שלהם לשבות, אם זה בשל עבר פלילי, למשל ילד שהוא נולד דור שני, הוא יליד אזרח ישראלי שהוא יליד חול בעצמו, כלומר דור שני, והוא לא הסדיר את אזרחותו והוא בגיר, והוא עבר פלילי, אז חוק השבות לא יחול עליו, ואז הוא לא יהיה זכאי לאזרחות אוטומטית. או ילד של אזרח ישראלי שהיה יהודי אבל המיר את דתו למשל, וזה אזרח ישראלי שהוא יליד חול, אז הילד של אותו אזרח ישראלי גם לא יהיה זכאי כבר, כי הוא לא נולד להורי יהודי. או יש גם תושבים ואזרחים בישראל שהם לא יהודים, ערבים, דרוזים, צ'רקסים וכדומה. ולכן יש נועל מיוחד בנושא הזה, ולפי הנועל הילד הזה שהוא יליד דור שני בחול לא זכאי אוטומטית לאזרחות, וההורים יצטרכו להגיש בקשה למשרד הפנים כדי להסדיר לילד את האזרחות. מטבע הדברים, בגלל שההורה הוא ישראלי, ואם ההורה הישראלי יעבור לגור בישראל, אנחנו כמשרד עורכי דין מאמינים שבליווי משפטי נכון יהיה בהחלט אפשר להסדיר לילד כזה את האזרחות,
אבל יהיה נכון לזכור שירותים של עורך דין שמבין בתחום הזה ובנושא הזה, ולהעלות טענות הומניטריות רציניות, ולחזק את העובדה שיש קשר וזיקה למדינת ישראל, ולהסביר על טובת הקטין ועל החשיבות של המגורים של הקטין יחד עם ההורה שהוא אזרח ישראלי. ואנחנו בהחלט מאמינים שאפשר להסדיר אזרחות לילד של אזרח ישראלי שהוא יליד חול בעצמו ושהוא אינו זכאי שבות. אם הנושא הזה רלוונטי אליכם, אתם מוזמנים לפנות אלינו ונשמח לעזור. תודה רבה על זמנכם.